משחקי מילים למתחילים. חיריק. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, פיל, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, סיר, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, זיקית, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, איש, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, מיץ, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, תיק, זו המילה. נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה, כעת נסו מההתחלה. אתה קורא נפלא. משחקי מילים אחיריק. כתבה ריקי זקן. הנה ארבעה ילדים. רק שמו של ילד אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילד המתחיל בחיריק? הנה ארבע ילדות, רק שמה של ילדה אחת מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט
מה שם הילדה? המתחיל בחירי. הנה, ארבעה בעלי חיים. רק שמה של חיה אחת. מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט? מה שם החיה? המתחיל בחיריק. הנה, ארבעה פירות מתוקים, רק שם של פרי אחד, מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט? מה שם הפרי? המתחיל בחיריק. הנה, ארבעה ירקות טריים, רק שם של ירק אחד, מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט? מה שם הירק? המתחיל בחיריק. עשרים ושתיים אותיות, כתבה ריקי זקן. א' פותחת ראשונה, ת' סוגרת אחרונה. אות ואות נכתוב בשתי ידיים, סך הכל 22. א' בראש ובראשונה, ת' תמיד האחרונה. אות ואות נחבר למילותיים, סך הכל 22. 22 אותיות נפרדות ומתחברות. עשרים ושתיים אותיות, לא יותר ולא פחות. א' פותחת ראשונה, ת' סוגרת אחרונה. אותיות א' עד י', כתבה ריקי זקן. א' כמו אבא, ב' כמו בלון. א' ב', א' ב', עם צמד ראשון. ג' כמו גלי, ד' כמו דני. גימל דלת, גימל דלת, עם צמד שני. ה כמו אר, וו כמו וילון.
הוו, הוו, הם צמד, נכון. זין כמו זחל, חט כמו חלון. זין חט, זין חט, הם צמד, נכון. תת כמו תווף, יוד כמו ים. תת יוד, תת יוד, הם צמד, מושלם. Bye-bye.